שלום, שמי מיקי טרבס, אדריכל ובעלים של סטודיו מיקיטה, משרד שמתמחה לעיצוב פנים ולאדריכלות בכל התחומים. אנחנו נמצאים כרגע בבית משפחת לשם, בית שעבר שיפוץ לאחרונה, שיפוץ יסודי. אנחנו בעצם מצאנו דירה שהייתה מחולקת לשני חללים, קומה ראשונה של כ-100 מטר וקומה שנייה של כ-100 מטר גם כן, שהחללים היו סגורים, המטבח היה סגור, החלונות, בעצם כל הקטע של המרפסת כמעט היה סגור. אנחנו פתחנו את המחיצה שהייתה בין המטבח לסלון, הורדנו פה קירות על מנת לפתוח חלונות גדולים לכיוון הנוף. עבדנו עם צבעים בהירים, אם זה במטבח ואם זה בעצם בקירות, בריצוף שהוא שיש מיוחד, לבן שהבאנו מאיטליה. בגלל ההתמודדות עם חלל קטן, מה שעשינו בגלל צפיפות, איחדנו את פינת האוכל יחד עם עוד קטע שמשמש בעצם השלמה למשטח הקטן שנמצא במטבח, וככה חסכנו הרבה מאוד משטחים. המטבח, כדי לשמור על קווים נקיים, הצננו את כל המכשירים, שמרנו על גוונים של לבן, והמקרר, הוא כולו נמצא בעצם כבילטין בתוך הארון, ככה שהוא לא יבלוט. גם כאן בסלון, בעצם מה שעשינו זה השקענו את הפלזמה בקיר והעלמנו את כל נושא המערכות. כל המערכות בבית פועלות על מערכת של, שנקראת מולטיזון, שמחלקת את הבית לאזורים, ומקור השמע נמצא בחדר נפרד, ככה שמכאן השליטה, אבל כל המערכות שלוקחות נפח מאוד גדול נעלמו מכאן, ככה שאפשר לנו לא לבלוט עם עוד רעית או עוד אלמנט לתוך הסלון שהוא חלל לא גדול, ונתנו בעצם רק קטע קטן שמשמש כאח וכמשטח, כמו שאתם רואים כאן. את המרפסת כיסינו בדק, ועל הדק העמדנו את יחידת הברביקיו שתשמש למסיבות, וכדי לא לנתק את מי שעושה על האש משאר החברים, אז צירפנו סביבו את הכיסאות ואת פינת הישיבה. בשירותי האורחים נאלצנו להתמודד עם חלל מאוד קטן, כי מצד ימין שלי נמצא הממד ומצד שמאל נמצאים המדרגות לקומה השנייה, ככה שנאלצנו להתמודד וליצור את האלמנט המיוחד הזה שמתמודד עם הצרות. אין כמעט כיורים שהם בגודל הזה. כדי ליצור עניין במעבר הצר שבין הסלון לאזור החדרים, יצרנו נתק בתקרה עם תאורה, טפט על הקיר ואת משטח הלדים ברצפה שמסמן את מסלול הנחיתה. בהמשך למעבר למטה אנחנו מגיעים לקומה השנייה שבו נמצא הטפט בנגטיב שלו. אנחנו מגיעים לצד אחד חדר הורים שהמחיצה עברה בדיוק במרכז התקרה, ופתחנו את כל החלל לסוויטת הורים. בגלל התמודדות עם חלל לא גדול ועם שיפועים שהגבילו אותנו במיקום הסניטרים בחלל, הגענו עם הפתרון הזה של האמבטיה שהיא הועלתה על במה והיא נמצאת מאחורי הכיור. את ההפרדה עשינו עם זכוכית על מנת שלא יהיו מעברי מים מכיוון לכיוון, ועם מראה תלויה שהיא דו-כיוונית בין הצדדים.